זה מדהים, זה באמת כאילו מטורף לדעתי. אני נורא נהניתי מהחוויה הזאת, כי א', זו חוויה מאוד מאוד שונה ממה שחוויתי עד עכשיו. אני מאוד נהנית, זה מאוד מעניין, מאוד שונה. מבחינתי, אני מאוד נהנה ללמוד את התוכנית הזאת. מאוד שונה ממה שאני רגילה אליו. לדעתי זה היה ממש כיף, זה היה מאתגר. פעם ראשונה שהיה משהו שרציתי ללמוד וחיכיתי לשיעורים. מי כאן מהתלמידים, בהרמת יד אבל, ברעש או בהרמת יד? בהרמת יד חושב שזה המקצוע הכי מאתגר שהוא לומד היום בתיכון. אוקיי. אוקיי, רגע, עכשיו השאלה יותר חשובה. תורידו ידיים. מי חושב, שאלה יותר חשובה, מי חושב שהאתגר הזה שווה? כל תחום היום, מחיזוי של מזג אוויר ועד חיזוי של מניות ועד מחקר בביולוגיה, אנחנו משתמשים בכמויות אדירות של נתונים עם אותו ארגז כלים של למידת מכונה, וככל שלומדים את זה יותר מוקדם, ככה היכולת שלנו להבין ולהפנים בצורה עמוקה את התחום הזה תהיה טובה יותר. זה היום הכלי המרכזי שהופך להיות הכלי לניתוח כל נתון שיהיה בעתיד הקרוב, וזה טבעי שלמדו את זה בתיכון, למה לחכות? זה כמו גיאומטריה, לומדים גיאומטריה בתיכון. אתה לא תחכה ללמוד חשבון וגיאומטריה אחר כך. אז צריך ללמוד את זה עכשיו, וטוב שאפשר לעשות את זה. So, in the next video, let's jump in to learn about self-attention to compute these rich representations. מוקים, פודקאסטים, ערוצי יוטיוב, אלו משאבי למידה מקוונים, איכותיים וסופר יעילים. כל לומד צריך לדעת להכיר אותם היום. לכן תוכנית הלמידה עושה בהם שימוש כחוט שדרה. סביבם המורה מעמיק ויוצק משמעות ומפתח שיח ופרויקטים בכיתה. אני חושב שהשילוב בין אונליין ולמידה פרונטלית זה היום הדרך המיטבית, מהסיבה שבאונליין אנחנו יכולים לקבל גישה למרצים באמת מהשורה הראשונה, הטובים ביותר מהאוניברסיטות המובילות שכבר לימדו את הקורס הזה כמה וכמה פעמים, יודעים להעביר אותו. ומצד שני, הלמידה הפרונטלית מאפשרת לנו בכל זאת לשאול שאלות על דברים שלא הבנו, וגם להטמיע הרבה יותר טוב את החומר, ולכן השילוב הזה הוא בעיניי באמת המיטבי. גם נהניתי מהשיטת למידה הזאת, וגם היא מאוד, מאוד תרמה לי. זאת אומרת, בעניין של היכולת ללמוד לבד, למידה עצמית, ביכולת של התמודדות מול אתגרים. בשיטת למידה הזאת, אני הרבה יותר אהבתי משיטת למידה בבית ספר. בשיטת למידה הזאת, אני יכולתי ללכת בקצב שלי. מהלמידה הזאת היא של לומדים בשותף עם כל מיני חברים, ולומדים לבד בבית, כאילו בלי שיש לך הנחיה, ואז המורה מוסיף קצת, כאילו הדרך כאילו היברידית הזאת של אני קצת למד לבד, קצת מעבירים לי מידע, קצת אני נעזר בחברים, קצת אני עוזר לחברים. כל הדרך הזאת אני נורא נהניתי מזה, זה היה חוויה שונה ומעצימה, ומאוד נהניתי מזה. השימוש הזה בשילוב בין אונליין לאופליין, הפדגוגיה המשולבת, מאפשר לנו מאוד גם לייעל את הכשרת המורים לתחום הכל כך מורכב וחדש הזה של למידת מכונה. אני חושבת שיצרנו עוד ערך מוסף מעבר למור שלא מייתר אותנו, כלומר אני לא חושבת שהתפקיד שלי כמורה נעלם היום, אבל הוא באמת יותר בשלב של הובלה, הנחיה, של תמיכה, ובוודאי הרבה פחות בשלב של העברת ידע. וכן, החוויה הזאת גם מאתגרת אותה וגם נתן להם ביטחון, אז כן, נראה שהדברים מתנהלים נכון ומתבצעים נכון. כן. וגם אנחנו לומדים, זה למידת מכונה, זה גם התהליך. יש לנו למידה תוך כדי. כשהתחלתי לעשות את הפרויקט, אני פשוט הבנתי כמה דברים אפשר לעשות עם הדבר הזה. זה באמת פשוט המגוון של התחומים, פשוט מטורף. חומר שעניין אותי, חומר שכאילו ריגש אותי,
ויכולתי ליהנות מהתוכן גם. זה מאוד חיבר את כולם, זה כאילו מאוד כאילו באים ועוזרים אחד לשני, כולם תקועים על אותה בעיה ביחד ואף אחד מושג מה לעשות, וכל אחד נותן מה שהוא יכול לתת. אם אתה בוחר להתעסק בלמידת מכונה, זה לא אומר שאתה מתעסק רק במחשבים כל היום, ושאתה עכשיו צריך לאהוב מחשבים ואתה צריך לדעת בדיוק איך לתכנת, אתה צריך לקחת את התחום שלך ואתה צריך ללמוד איך לשלב בין השניים. אני חושבת שבגלל זה כאילו יותר קל לכולם להתחבר, כי כל אחד יכול לקחת את זה בעצם לתחום שלו. בהתחלה אתה כותב כמה שורות קוד וזה הכל לא הולך, ואתה מנסה לתקן דבר דבר, ואתה לומד איך לשאול את החברים, איך לעזר, איך לחפש באינטרנט תשובות, כי יש מלא אתרים ופשוט צריך לחפש. וזה הדברים כזה שמלמדים אותנו איך לחפש, מלמדים אותנו איך ללמוד, וזה מה שעוזר להתמודד עם החומר הקשה הזה. אז להתמודד עם חומר שהוא ברמה מאוד מאוד גבוהה, נושאים שלא ידעתי שהם אפילו קיימים. זה חוויה מאוד מאתגרת, אבל עם הדרך שבה התוכנית בנויה, עם הלמידה המשותפת, הלמידה, היכולת לפתח אצלי למידה עצמאית, שזה גם תחושה נורא נורא טובה עם עצמך אחר כך, והיכולת עם חברים אחר כך ללמוד, להשוות, שאחד עוזר לשני, בסופו של דבר זה נורא מעצים, נורא חווייתי. גם אם כל אחד מבין חלק קצת שונה, ביחד מדברים על זה, מנסים להבין את זה. אז באמת לוקח זמן להתרגל, אבל בכל זאת מצאתי שככל שעובר הזמן, אני מצליח כן לקלוט את החומרים האלה, עם כמה שהם מורכבים, יותר ויותר מהר. לא קל. מי שאומר שזה קל והלך לו סופר בקלות, נראה לי משקר. עובדה שיש תוכנית ותמיכה מאוד עוזרת. אם מישהו לא מבין משהו, אני באמת פונה לחברות שלי כל הזמן. אנחנו יושבים ביחד, צופים בסרטונים ביחד. אני חושבת גם העובדה שזה ייחודי וכאילו יותר קשה מהרגיל, אז זה יוצר קבוצתיות. אני רואה את עצמי עוד 10 שנים מפתחת איזושהי יוזמה טכנולוגית כזאת, שבאמת קשורה לנושא, אני מאוד רואה את עצמי ממשיכה שם. כשאני למדתי את הרשת נוירונים ואת המשין לרנינג, אני ישר התחלתי לחשוב על דברים שאני רוצה לעשות. אני מאוד מתעניין בכללי בתחום של מדעי המחשב ובבינה מלאכותית בפרט, ואני חושב גם לעסוק בתחום הזה בעתיד. יש לי מין תוכנית חיים כזאת מגיל מאוד צעיר, ובאמת לאחרונה כאילו אני מתחילה לחשוב, אולי אני כן אשלב בתוך מה שתכננתי, אני רוצה להיות, נראה לי להתעסק בפיזיקה בעתיד, ופתאום אני מתחילה לחשוב כאילו אולי אני אשלב כאילו למידת מכונה בפיזיקה, וזה באמת כאילו כל כך לא הייתי בתחום לפני.